חברים, צביקה כאן, והיום אני עם הספיקר האלחוטי, או יותר נכון, מקרן קול JBL בר 2.1. זה אומר שלמעשה יש לנו גם את החלק של הספיקר הזה שאתם רואים פה על השולחן, וגם את הסאבוופר שנמצא מצד ימין. אבל לפני שאני מתחיל, אם אתם פעם ראשונה בערוץ, זה הזמן ללחוץ על הכפתור האדום פה למטה כדי להירשם אליו, ולמעשה לקבל עוד עדכונים על גאדג'טים מגניבים, כמו הגאדג'ט הזה שאנחנו מסקרים פה היום, וכמו תמיד בתיאור של הסרטון אני שם לכם פרטים על איפה אפשר להשיג את המוצר הזה, ומוצרים אחרים שקשורים למוצר הזה כמובן. אז בואו רגע נדבר על הסאונדבר עצמו, סאונדבר 2.1 בעוצמה של 300 וואט, יחד עם סאבוופר שאתם יכולים לראות שם, שלמעשה הסאבוופר עצמו בגודל 6.5 אינש והוא מאוד מאוד עוצמתי, כל הסטאפ הזה מאוד עוצמתי. אני השתמשתי בעיקר ברמקולים האלו בזמן הוולד קאפ למעשה, וממש נהננו לראות פה את המשחקים יחד עם הסטאפ של האודיו הזה. איכות הסאונד היא מאוד מדויקת ומאוד טובה, ועם הסאבוופר אתם בכלל מקבלים את מה שאתם צריכים לקבל, שזה משהו שבדרך כלל חסר בכל המקרני קול למיניהם שמגיעים בלי סאבוופר. אז מבחינת החיבוריות שיש לנו פה, קודם כל, כל הסטאפ הזה הוא אלחוטי. זה אומר שהכבל היחידי שאתם באמת צריכים לחבר פה, זה את הכבל חשמל לקיר. הכבל לצורך העניין שאתם רגילים לחבר של אוקס, או כבל לצורך העניין של אופטי, הוא לא נדרש פה, כי למעשה יש פה חיבוריות בלוטוף. אתם יכולים לחבר את זה ישירות לטלוויזיה החכמה שלכם, או לטלפון החכם שלכם, ואז למעשה לשמוע את האודיו ישירות בלי שום כבלים חוץ מהכבלי חשמל. הספיקר עצמו מתחבר באופן אלחוטי לסאבוופר. זאת אומרת שאתם גם לא צריכים לחבר את הכבל הזה, ואז למעשה יש לכם רק שני כבלים. אז למי ששונא כבלים כמוני, זה בהחלט סטאפ מאוד מאוד הגיוני ונכון. בואו רגע נדבר מעבר לזה על התליה של הדבר הזה. אתם מקבלים מתקן תליה שיאפשר לכם לחבר אותו ישירות לקיר, ואז למעשה תוכלו להסתיר את הכבלים לגמרי. אני אישית בחרתי להניח פה אותו על השולחן, בגלל שזה מקום העבודה שלי, אני רוצה שבסופו של דבר זה אפשר יהיה לנייד את הרמקול אחרי זה, אז זו הייתה הבחירה שלי לאיך לשים את זה. ומבחינת חיבוריות חיברתי אותו גם לכמה טלפונים סלולריים שונים, באזור 5 טלפונים סלולריים שונים. חיברתי אותו בזמן הוולד קאפ למחשב דרך חיבור אוקס, וחיברתי אותו כמובן לבלוטוף. יש פה HDMI pass-through, שזה אומר שאתם יכולים להעביר את ה-HDMI לתוך הרמקול ולהוציא אותו מהרמקול לטלוויזיה. אז למי שאין טלוויזיה לצורך העניין שיש לה בלוטוף, עדיין יכול להשתמש ב-HDMI pass-through ולמעשה להעביר כבל HDMI ממקור הוידאו שלו, ממיר או מה שזה לא יהיה, לרמקול, ואז ישר לטלוויזיה. ולרמקול הזה בסופו של דבר יש גם אפשרות להיות למעשה לבצע שליטה על הווליום דרך השלט הטלוויזיה שלכם, שזה משהו ענק שחסר בהמון המון מקרני קול, ופה יש לכם את זה. על הרמקול עצמו, אם נסתכל עליו רגע, אתם תוכלו לראות שיש גם כפתורים, כפתור הפעלה וכיבוי, כפתור ווליום, שינוי ווליום, להוריד או להעלות הווליום, וכפתור בחירת אינפוט, בין אם זה בלוטוף או HDMI וכולי. סך הכל באמת רמקול מעניין. אני חושב שאם אתם מחפשים עכשיו איזשהו פתרון מינימליסטי לסלון, לא עם הרבה קבלים, אבל שעדיין נותן לכם איכות סאונד טובה, אתם חייבים לשמוע את המכשיר הזה. אני ממש ממש נהניתי ממנו בתקופה שהוא היה פה במשרד ושהשתמשנו בו. אז כמו תמיד אני שם לכם בתיאור של הסרטון פה למטה, פרטים על איך אפשר להשיג את המוצר הזה, ואתם מוזמנים להסתכל על כל אחד משני הסרטונים שנמצאים פה בצד, שלמעשה אני חושב שמאוד יעניינו אתכם אם ראיתם את הסרטון הזה. בנוסף אני שם לכם גם את האפשרות להירשם לערוץ פה למעלה, ואנחנו כמובן נתראה בסרטונים הבאים. יאללה, ביי.